touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. בוא, אתם חייבים לראות. זה הקרקע שלו. בוא, תצא כלום, רגל. זה הקרקע! בוא, תצא כלום, בוא. You touch my tra-la-la. טוב. אוי, ליקודרה. אוי, שינדרה. איזה בולבול קוצני. יש לך גבינה? אמן, בואי, בואי, בואי. נעשה עוד. קובי הולך לבוד בהם. קובי הולך לבוד בהם. תראי, היא רוצה את זה. היא רוצה את זה. שם את זה בהתחלה.